משהו שנטוע בתוך הקטע שנדבר ממנו. But prior to that, I want to talk about something which is within this paragraph. הקטע, הנושא של מה שנדבר עליו, The topic that I'm going to be talking about מגדיר שלגבר יש סמכות מסוימת על האישה. defines a certain authority that the man has over the woman. זה הבסיס, אני לא הולך לריב עם זה, זה הבסיס שלב אנחנו בונים את המסר. We're building upon this base. אז תפתחו בבקשה אפסים פרק ה' פסוק 21. To Ephesians chapter 5 verse 21. היכנעו איש לרעהו מתוך יראת המשיח. Submitting to one another in the fear of God. קטע שלם מאפסים ה' פסוק 21 From this verse, Ephesians 5:21, עד פרק ו' פסוק 9 until chapter 6 verse 9, מדבר על מערכות יחסים talks about the relationships בין בעל ואשתו, between husband and wife, בין אבות והילדים שלהם, fathers and ובין children, אדונים והמשרתים שלהם. and masters and their slaves. אבל המפתח לכל מערכות היחסים האלה But the key to all of these relationships, הוא היכנעו איש לרעהו מתוך יראת המשיח. submit one ye to another in reverence to the Lord. אישה צריכה להיכנע לבעלה, A woman has to submit to her husband, אבל גם הבעל צריך להיכנע לאשתו. but also the husband has to submit to the wife. זה המפתח, זה הבסיס This is למערכות the היחסים. key and the relationship to the key to these relationships. פסוק 22. Verse 22. הנשים היכנענה לבעליכם כמו לאדוננו, כי האיש הוא ראש האישה, כפי שהמשיח הוא ראש הקהילה, המושיע של הגוף. וכשם שהקהילה נכנעת למשיח, כן גם הנשים תיכנענה לבעליהם בכל דבר. Wives, submit to your husbands as to the Lord, for the husband is head of the wife, as also Christ is head of the church, and he is the Savior of the body. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. אז תלוי מי קורא את הפסוקים האלה, So, of course, it depends on who's reading these ותלוי verses איזה היסטוריה יש לאותו אחד או אחת, and what history that person has carrying. אבל התגובה לשלושה פסוקים האלה But the response to these verses, יכולה להיות כמה תגובות. there could be several different responses. הראשונה, אשתי חייבת להיכנע לי, כתוב. The first response could be, my wife has to submit. כתוב. It's written. והאחרת יכולה להיות, מה פתאום? אני לא מעוניינת להיכנע. ועוד תגובה יכולה להיות, אבל אני מפחדת להיכנע. כל התגובות האלה הן תגובות קיצוניות שלא מביאות בחשבון את האופי של אלוהים. האופי של אלוהים הוא האופי של אהבה ושל חסד. ושלוש התגובות שציינתי לכם לא משקפות את האופי של אלוהים בתוך מערכות היחסים. אבל אם חשבתם ששאול יסתפק רק במעמד הנשים, להסתפק רק במעמד הנשים, אז הוא הולך ויורד על הגברים בצורה חזקה. והוא מבהיר להם במפורש, אנחנו תכף נראה שיש להם תפקיד הרבה יותר גדול לעשות מאשר לנשים. פסוק 25. האנשים, הוא מתכוון לגברים, אהבו את נשיכם. הוא לא אומר גברים תכניעו את נשותיכם. הוא לא אומר גברים תשתלטו על הנשים שלכם. הוא לא אומר גברים תאמרו לנשים שלכם מה לעשות. הוא אומר להם אהבו את נשיכם. למה? כי קשה לגברים לעשות את זה. כשם שגם המשיח אהב את הקהילה, הוא מסר את עצמו בעדה. אני אמשיך לפסוקים גם 26 ו-27, כדי לקדשה ולטהרה על ידי רחיצת מים בליווי דברו, למען יעמיד לפניו את הקהילה כשהיא מפוארת בכבוד, ללא כתם וקמת וכדומה, למען תהיה קדושה וללא דופי. That he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself as a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. בצורה פשוטה, שאול אומר שהגבר צריך לאהוב את האישה כמו שישוע אהב
ואוהב את הקהילה עכשיו גם כן. That the husband should love his wife just as Yeshua loves his church. אז בואו נסתכל על זה רגע, מה ישוע עשה בעבורנו. What did Yeshua do for us? ואנחנו הרבה פעמים מתבלבלים וחושבים שישוע עשה בעבורנו והפסיק לעשות כשהוא קם מהמתים. Many times we think that Yeshua did for us and then stopped זה לא נכון. when he raised from the dead. הוא That's not ממשיך right. להפגיע בעבורנו לפני אלוהים האב. He's continuing to intercede on our behalf before the Father. אבל מה ישוע עשה בעבורנו? What did Yeshua do for הוא us? כל כך אהב אותנו, He loved us so much. הוא כל כך רצה שאנחנו נהיה ביחסים אינטימיים עם אלוהים, He so much wanted that we would have a deep, intimate relationship with the Father, שהוא הקריב את עצמו בעבורנו. that he sacrificed himself for us. הוא לא עמד על הזכות, הייתה לו זכות He had the right, כבורא שמיים וארץ, as creator of the heavens and earth, לדרוש ממני ומכולנו להיכנע לו. to require us to submit to him. הוא ויתר על הזכות הזאת. But he gave up that right. היה לו זכות להעניש אותנו על החטא שלנו, He had the right to punish us for our sin ולגרום למוות שלנו, and to cause us to die, כי שכר החטא הוא מוות, as the cost of sin and death. אבל הוא ויתר על הזכות הזאת. But he gave up on that too. הוא לא ויתר על הסמכות שלו, He didn't give up on his אבל הייתה authority, לו תוכנית רחבה יותר. but he had a greater purpose. הוא ויתר על כל הזכויות החוקיות שלו עלינו, He gave up of his legal rights on us כדי למשוך אותנו לאלוהים באהבה. to draw us to the Father with love. הוא ויתר על הזכויות החוקיות עלינו, He gave up on his legal rights to us כדי למות כקורבן על החטאים שלנו. to die as a sacrifice for our כדי להיות sins, קורבן בעבורנו. to be a sacrifice for כדי us, לקדש אותנו. to sanctify us. הוא לקח עליו, ישוע לקח עליו את תוצאות החטא והחולי שלי. He took upon himself the results of my sin and sickness. למעשה, Actually, ישוע הכניע את עצמו בעבורי, he submitted for my sake ועבור כל אחד מאיתנו. and each one of our sakes. והוא לא רק הכניע את עצמו בעבורנו, And he didn't only submit for אלא us, הוא המתין but he waited בשבילי עד שנת 81, for me until 1981 כדי שאני אכניע את עצמי אליו בחזרה. that I would again submit myself to הוא him. המתין בסבלנות He patiently waited כדי שאני אגיע לשלמות שלי. that I would come to the perfection that he wanted me to be. האם משהו בסמכות של ישוע השתנה כאשר הוא ויתר על הזכויות שלו? Did something in his authority change when he gave up his privileges, his No. rights? No. אבל במעשה של אהבה But in an act of love, הוא בחר למות, he chose to die. הוא בחר את הטוב שלי מאשר הטוב שלו, He chose my betterment over his own. הוא בחר את האהבה עבורי מאשר את הצדק, He chose his love for me over judgment. הוא בחר להמתין לי ולנו בסבלנות ובאורך רוח, He chose to wait for us patiently תוך שהוא מכניע את עצמו as he was submitting כדי להביא אותי למלכות. to bring me into the kingdom. כל זה כדי שאנחנו נאהב אותו. All this so that we would love him. כל זה כדי שאנחנו נכיר את האב ויהיה לנו קשר אינטימי איתו. All this so that we would know the Father and have a deep relationship with him. וכמו שאתם כולם יודעים, הוא ממשיך לעבוד בנו בסבלנות ובאורך רוח. הוא לא סיים את העבודה. As each of us knows, he continues to work in us with patience and long והוא suffering. ממשיך He's not finished. והוא ממשיך לעשות את זה באהבה, And he continues to do this in love, בסבלנות, patience, באורך רוח long suffering, ובהרבה סבלנות. a lot of patience. זה מה שישוע עשה עבור הקהילה. That's what Yeshua did for his body. שמה שישוע עשה עבורי, That's what he did for me. זה מה שישוע עשה עבור כולנו. That's what he's done for each one of us. פסוקים 28 ו-29. Verses 28 and 9. כן חייבים גם האנשים לאהוב את נשיהם כאהבתם את גופם הם. האוהב את אשתו, אוהב את עצמו. הן מעולם לא שנא איש את בשרו, אלא הוא מחלקל ומטפח אותו כדרך שגם המשיח נוהג בקהילה. So husbands ought to love their own wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself, for no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as the Lord does the church. בפסוק 28, שאול אומר שהגבר חייב לאהוב את אשתו. In verse 28, it says that the husband is required to love his wife. בפסוק 22, הוא אומר לאישה להיכנע לבעלה. In verse 22, it says, wives, submit to your own husbands. כאשר הכניעה הזאת אמורה לבוא מתוך תחושה של ביטחון ואהבה.
This submission is meant to come out of an experiencing of love and security. בדיוק מה שישוע עשה ועושה עבורנו גם היום. Exactly what Yeshua does for us אבל today. בפסוק 28 הגבר חייב לאהוב את אשתו כמו שהמשיח אהב ואוהב את הקהילה. Verse 28, the husband is absolutely required to love his wife as Yeshua loves his church. על הגבר יש לשון חובה. For the husband, it's the language there is required. לאישה אין את זה. When he's speaking to the wife, it's not that same word. הכניעה של האישה צריכה להיות תוצאה של אהבה וביטחון. The wife's submission is out of love and security. כל דרך אחרת להשיג את הכניעה של האישה Every other method of trying to make your wife submit היא סוג של אלימות. is a form of violence. אז מה הם הגבולות של סמכות הגבר על האישה? So what are the boundaries of authority of the man over the woman? או איך הגבר צריך לעבוד על בניית מערכות יחסים בנישואים? Or how can the man work on building their relationship? אז הדבר הכי חשוב The most important thing, שהוא הקו, הגבול שמקיף את כל חיי המשפחה שלנו, which is the boundary that surrounds an entire family's relationship, זה אהבה. love. הגבר הוא האחראי לעשות את זה. The man is required to love. האישה נקראת להיכנע, The woman is called to submit, אבל הגבר מחויב להיות זה שמייצר אווירה של אהבה וביטחון but the במשפחה. husband is primarily required to make an atmosphere of love and security in the family. בדיוק כמו ישוע. Exactly like Yeshua. אהבה שמוותרת, Love which recedes, gives up. אהבה שממתינה בסבלנות, Love which waits patiently. אהבה שלא כופה את עצמה, Love which does not force itself, אלא מנסה בעדינות but is done gently ובצניעות and humbly למשוך את האישה אליו. to draw the wife to himself. אני רוצה לקרוא כמה פסוקים לקראת סיום מראשונה לקורינתיים, פרק י"ג, I want to read a few verses from 1 Corinthians chapter 13, פסוקים 4 עד 7, 4 to 7, ואני אקרא וארחיב תוך כדי. and I'll read and expand as we go. 1 Corinthians 13, 4 to 7. האהבה סבלנית ונדיבה. Love suffers long and is kind. בתוך המשפחה צריך להיות אווירה של הסכמה ולא חד צדדי, אני מחליט. Within a family there has to be agreement and not one-sided, I decide. ואני רוצה לשאול אתכם, I want to ask you something. האם ישוע כפה את עצמו על כל אחד מכם? Did Yeshua force himself on you? האם אתם הגעתם לאמונה בכוח? אתם חייבים להאמין בי? Did you come to faith by force? You have to believe in me? לא, אתם הגעתם בזרועות של אהבה. No, you came into the כולנו arms הגענו of לזה. love. Every one of us into the arms of love. ישוע חיכה להסכמה שלנו. Yeshua waited for our agreement. האהבה אינה מקנאת. Love is not jealous. היא נותנת את הברכה לאחר. It gives a blessing to others. האהבה לא תתפאר ולא תתנשא. Love is not proud, does not parade itself around. ולפעמים להתפאר ולהתנשא הוא רק במחשבות, אבל הרבה פעמים הוא גם בדיבור. Sometimes that's just an act and sometimes it's in speech. אני הגבר בבית. I'm the guy, man in the house. את חייבת להישמע לי. You have to obey me. אני מבין יותר טוב ממך. I understand better than you אלוהים do. נתן לי את הסמכות בבית. God has given me the authority in the house. האהבה לא תתפאר ולא תתנשא. Love will not show off, it will not parade itself around. האהבה לא תנהג בגסות. It will not behave rudely. וגסות היא לא תתנהג בצורה לא נאותה, בצורה לא טובה. In meaning it will בצורה not מעוותת. behave in a warped or unpleasant way. האהבה לא תדרוש את טובת עצמה. Love will not seek its own. זה לא אומר שאלוהים לא רוצה לתת את הטוב לכולם בתוך מערכות הנישואים. That doesn't mean that God doesn't want to give each of us the best in marriage. אבל הדרך לשם, לזה שלכולם יהיה טוב, But the way that each one would be blessed היא זה שאני רוצה לתת לה את הטוב ביותר. is that He wants to give me the best. וזה כולל גם את תחום היחסי מין. That includes sexual relations. האהבה לא תדרוש טובת עצמה, האהבה לא תרגז. Love will not be provoked. המשמעות המילולית של המילה הזאת לא תרגז, The literal meaning of the זה word כאילו not שמישהו provoked משתמש במשהו חד.
It's as though someone's using something sharp. וזה כמו שאני אחזיק סכין בגב של אשתי. It's as though he's putting a knife into my back. והסכין לא חייבת להיות סכין פיזית. And it couldn't be a physical, it doesn't have to be a physical knife. היא יכולה להיות צעקות, It could be yelling, היא יכולה להיות קללות, cursing, היא יכולה להיות השפלה, embarrassing me, היא יכולה להיות מניפולציות, manipulating, היא יכולה להיות לחץ, pressure, היא יכולה להיות אלימות פיזית, physical abuse, היא יכולה להיות אלימות מינית, sexual abuse. אבל האהבה היא לא זה. But that is not love. האהבה היא לא כל הדברים האלה. Love is not any of those things. האהבה לא תחשוב רעה. Love will not think the worst. אם לא תעשי מה שאני אומר לך, If you don't do what I say, תשלימו את המשפט בעצמכם. תשלימו את המשפט בעצמכם. you can finish the sentence yourself. האהבה לא תחשוב רעה. Love will not think evil. האהבה לא תשמח בעוולה, כי באמת שמחתה. Love will not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth. מה האמת What is the במערכות truth היחסים? in relationships? זה שהאישה מושלמת על ידי הגבר, Is that the wife is completed with her husband. אבל גם הגבר מושלם על ידי האישה. He's also completed through the wife. זה בשני הכיוונים. It's a two-way street. אנחנו תלויים אחד בשני. We are dependent one on the other. היא, האישה, שוות ערך בעיני המשיח כמו שאני. The wife is equal in the eyes of God. אין משוא פנים עם אלוהים. God does not choose one over the other. יש תפקידים שונים, There are different jobs. יש משרות שונות, There are different responsibilities. יש תחומי סמכות ואחריות שונים, There are different areas of responsibility. אבל אין משוא פנים עם אלוהים. But God chooses no favorites. אהבה תכסה על הכל, Love will cover all things. תאמין בכל, Will believe all things. תקבל הכל Hope all things. ותסבול את הכל. And endure all things. כשאנחנו התחתנו, When we were married, היה לנו תקופה, השנים הראשונות היו שנים קשות. we had a difficult first few years. ואנחנו, חלק מהנישואים שלנו היה סבל. And part of our first years were suffering. סנדי סבלה אותי, I suffered him. ואני סבלתי אותה גם כן. He suffered me. אבל זה היה אהבה. But in אנחנו love, התחייבנו לאהוב אחד את השני. in commitment to love, אנחנו קיווינו במערכות יחסים שלנו לשיפור. we hoped for our relationship to improve. אנחנו קיווינו שהחיים שלנו ביחד יתפתחו. We hoped that our relationship would develop. במשך הנישואים שלנו אנחנו למדנו להאמין אחד בשני. Through our marriage, we learned to trust one another. ובמשך הנישואים שלנו אנחנו למדנו לחסות אחד על השני. And we learned to cover each other. זאת אומרת, אם אני עושה טעות, That means if he made a mistake, סנדי תכסה עליי. I would cover it. היא תיתן לי גיבוי. I'd back him. היא או תתקן את מה שאני עשיתי במקום, Or I'd correct, או שהיא באופן מילולי תגן עליי. or I would protect him with my speech. והפוך. And the opposite was true. אז אני רוצה לסכם. So I want to conclude. לגבר יש סמכות שאלוהים נתן במערכות הנישואים. The man has responsibility that God has given in the marriage. אבל הסמכות היא של אהבה, But the responsibility is one of love, של נתינה, giving, של ויתור. letting go. הסמכות היא לא כוחנית, It's not through power. היא מכבדת את האישה, It respects the woman. היא מכבדת את הדעות שלה, It respects her opinions, היא מכבדת את הרגשות שלה. respects her feelings. הסמכות של הגבר היא סמכות שממתינה לאישה. His responsibility is to wait for her. ואני רוצה לומר משפט סיום. And I want to conclude with one sentence. הרבה פעמים במערכות היחסים שלנו, Many times in relationships, סנדי הייתה צריכה להמתין לי כדי להגיע למקום שהייתי צריך להגיע אליו. I would have to wait for him that he would come זה into the דו-כיווני, place. האהבה היא דו-כיוונית. And this was mutual. Love is mutual. אבל מקור הסמכות של הגבר בנישואים, But the root of responsibility, of authority of the man in marriage הוא אהבה, is love, כמו אהבת המשיח. like the love of the Messiah.